אנשי משקפי הקריאה, הסרטון הזה בשבילכם. אז מה באמת ההבדל בין משקפי הקריאה המוכנים שאתם מוצאים בסופר, בתחנת דלק, ובין משקפיים שמכינים במיוחד עבורכם במעבדה? משקפי הקריאה המוכנים הם בעצם זוג עדשות במספר זהה, בלי צילינדר, רק סוג של הגדלה. כי זוכרים שעדשות פלוס מגדילות את העולם? שנייה זום אאוט. לכל עדשה, פלוס או מינוס, יש מרכז אופטי, דרכו אנחנו אמורים להסתכל. כשחותכים את העדשות במעבדה, מכוונים את המרכז האופטי של העדשה מול האישון שלי. כאשר המרכזים האופטיים של העדשות לא מכוונים מול האישונים שלי, נוצרים כל מיני עיוותים בראייה. משקפי קריאה מוכנים הם מוצר מדף. יש להם מידות אחידות בין העיניים, וגם יש צילינדר קטן או משהו שאתם זקוקים לו בשביל לראות טוב, זה לא יבוא לידי ביטוי במשקפיים האלה. אין מרחק בין אישונים ספציפיים לכם, כי זה מוצר מדף. צילינדר קטן לרחוק יכול לעשות לכם פלאים במשקפי קריאה שמוכנים עבורכם, במחשבים, במסכים. הצילינדר יהיה מאוד מאוד משמעותי. אז למה כל כך הרבה אנשים משתמשים במשקפי קריאה מוכנים? כי זה זול, כי זה זמין. כי אנשים שלא מרכיבים כל הזמן משקפיים, מניחים אותם בכל מיני מקומות והם נוטים ללכת לאיבוד, ולכן אנשים לפעמים מתפשרים על מוצר שבקריאה ממושכת, בעבודה ממושכת, יגרום להם לכאבי ראש, כאבי עיניים, אי נוחות כללית, וסיום של יום עבודה בתחושה שדרסה אותם רכבת. אז שוב אני חוזרת על המסר הקבוע שלי, אל תתפשרו על העיניים שלכם, אתם כבר יודעים מה לעשות כדי לקבוע תור.